רוצה את הול, בתוך הצבע, מחליק שם, מאבד. הצד השני מתפרץ לשלושה מול שניים, עוד בלייזר, כל הדרך. די.ג'יי קליין, ג'ו אלכסנדר ועמית שמחון. רגע, רגע. שרון דרוקר. שרון דרוקר. מתן חרוש. ומתן חרוש. לעמוד, איך אנחנו נראה? קודם כל, קודם כל, זה דנק, בלייזר, אטלט גדול, מטביע בקלילות. אנחנו עם עדכון שלך, מירב, הפסקה בין הרבעים, מה שמעת? שלך לזופי. הכדור אצל אדם אריאל, בלייזר חונה בפינה בשביל לכוון, ולהחזיר לארוש בשלשה נהדרת משלו. גלזר מסמן, מוטון, לא רואה אותו. כן רואה אותו, למה אני סתם אומר? מה אם היה לי אפים בשני הצדדים? הנה, קבל. אריאל, יד בפרצוף, קצר, ריבאונד של דרך. תהיה רגוע. איזו מסירה הוא נותן עכשיו לעוד בלייזר תחת הזל. אדם אריאל לקצת שוב, אדם אריאל להשיך, להשליך. אנחנו נדבר עם המספרים של אדם אריאל, גם בלייזר זורק היום מחוץ לקשת, אבל לא, העסק הזה נראה קצת יותר יציב. אדם אריאל עם נקודה לראשון לציון, בינתיים כמעט כל התקפה נקודות, גם לאלה וגם לאלה. עכשיו בלייזר לקצת שוב, מדויק. אני מתנצל שאני אומר, פיק אנד רול על מי? מגיע לאביבי. אדם אריאל, בתוך הצבע, משאיר כדור נהדר לבלייזר, וזה סל ענק של בלייזר על המעבר שלו. שלושה בלבד של רישמן. בלייזר לשלוש. בלייזר מדויק ואיזה פסק מאסטרופולוס, כי גם הוא לא זוכר. בלייזר רוצה על דורסי מקבל. שניים עליו, עובר ביניהם בקלות. פסק זמן של יאניס פרופולוס, הוא רותח. וגם בהתקפת המעבר, וגם כאן עם בלייזר, עם עזרה רעה מאוד של דני אבטיה. מה זה הדבר הזה? סחטן על עוד בלייזר. 11-2, ריצת ראשון לציון. 48, 36. סוף שעון, נועם דוברת, מוצא את אדם אריאל, זה הוא צריך לשים בפנים. אז הוא נעזר באוס בלייזר. סקירה נהדרת של נועם דוברת, נהדרת באוס בלייזר. אין סבלנות בהתקפה. לאריסון, תודה, אין סבלנות בהתקפה, אז הוא מחתים מהשלוש, אבל דוברת על הריבאונד, בלייזר, איזה סיבור. אוס בלייזר, רקד עכשיו בצבע. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.